יום שישי, 5 ביולי, שדות ים, מעגל הגולשים לזכרו של הדר גבריאל. סער, תמיר וגיורא יוצאים לים לקחת חלק מהמעגל. לגור שנתיים בפריז, ליום שלם להרגיש שלא חסר דבר, לעשות מרתון שרטי אלמודובר, לקצץ את השיער ולצבוע לאדום, להתאהב באמצע רחוב פתאום, להוריד לבד בקבוק של צ'ק, לתת לראש להיזרק, לשכב ביתה על חופי ים, לא להרגיש רגשות אשם, ללמוד לנגן לפחות שיר אחד בפסנתר, להיות צודק ובכל זאת לבטר, לצנוח ממטוס, לברוח מהחוף, להמציא איזה פוסם עם ריח של תינוק, לבחור בו שוב אחרי שנים, לרקוד אגדו בחתונה של הנינים, ולחיות בלי חרטות, או לפחות לנסות להיות מאושר מה שאפשר, ולחיות את הזמן שנשאר לפני שהשעה נסגר. ללכת לאיבוד בעיר זרה, להעביר איזה חודש או חודשיים על סירה, לישון עם הבן באוהל במדבר, ליום שלם להרגיש שלא חסר דבר, לקרוא את טולסטוי, לעשות שבת, לשנות את עצמי בבת אחת, כי כבר הייתי בסדר כמו שציפו, אז רגע לפני שהחיים יחלפו, לחיות בלי חרטות, או לפחות לנסות להיות מאושר עד כמה שאפשר, כשיגיע היום להזדקות, השומר יבקש שאומר כמה מילים אחרונות לפני שהשער נסגר. היית רוצה לסכן, היה כדאי בלב שלם, חייתי את חיי, אני חייתי את חיי בלי חרצות, לפחות ניסיתי להיות מאושר עד כמה שאפשר, ולחיות את הזמן שנשאר לפני שהשעה נשגר, לשמוע צ'אץ בנורית, לגור שתיים בפריז, לשכב איתה על חוף הים, לא להרגיש רגשות השם, להפסיק לדאוג מכל דבר, ולחיות את הזמן שנשאר לפני שהשעה נשגר.